אדון שוקו לבקר הוא מצחצח עליו ומסרק שערו והולך עם העיר במדבר בוקר רוח קלה והנה מים ירוק ילד אדום אדון שוקו מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר שוקו שוקו שני אדונים שוקולדים ברחובות צועדים הולכים זה מדברים בוקר רוח קלה והנה בית צהוב ילד מבוגר פינג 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 בפעמון לפני צהריים טוב לפני צהריים טוב מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר שוקו שוקו אני צמא, אומר אדון שוקו שלושה אדונים שוקולדים צועדים למסעדה שלושה אדונים יושבים סועדים סלט ומרק ופלפל למולה וכבר לא ילכו לבקר חבר שלהם אדון שוקו אחר שוקו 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 שוקו